כאן אני לומדת, וזה החדר האהוב עליי בבית הספר. זה ההרכב שלי, דיסוננס. והנה נויה, היא שלחה את האודישן שלי. האהבה שלי למוזיקה התחילה כבר מפה, כבר יצא לי להופיע על לא מעט במות, ואפילו לחמם את אלמגור. זה המפיק שלי, אייל מטרי, והוא יודע כמה אני אוהבת מניירות. וואו, איזה תאורה. הדרך שלי בעתיד יצירתיים מרגע האודישן ועד עכשיו הייתה קצת מעניינת, הייתי אומרת. אני בווגאס, פתאום אני מקבלת שיחת טלפון, נויה אומרת לי, תקשיבי, רשמתי אותך לעתיד יצירתי ואת עלית לחצי גמר. חוויית חצי הגמר שלי מעתיד יצירתי הייתה ממש כיפית. ראיתי מלא אנשים מוכשרים וציפיתי לעבוד איתם, ממש שהם כישרונות ממש גדולים. שרנו ביחד, ניגענו ביחד, מאחורי הקלעים היה ממש מצחיק. השיר הזה לא בדיוק נכתב מנקודת המבט שלי, טקסט בו הוא טיפה יותר כללי, לדעתי מסמל את הסיפור שלנו כעם ומה שעברנו אחרי המלחמה וכל הדברים שאנחנו עוברים. אני אלי מנטש, וזה השיר שלי.